בוקר טוב, זה המסלול שעברתי אתמול. נתקלתי פה במדרכה, בשפיץ הזה, בשפיץ של המדרכה, ועפתי, התגלגלתי לפה והגדר. זה המסלול, זה העסק שלי ממול. רציתי להגיע לרכב, הוא היה פה בחנייה הזאת, וככה זה קרה. מהדבר הזה, הפינות הבולטות של המשתלבות, תראו איך זה. וזה הירידה לעסק, וזה העסק שלי בפינה.